כוח מסתורי מוריד את הריבית בעולם, שואב מקומות עבודה ומחסל תעשיות, מעלה לגדולת טייקונים ומזהם בטירוף את האוויר. במהלך העשור שלפני המשבר הפיננסי, היו סין והכלכלות המתעוררות הקטר של הצמיחה העולמית. בשנים האחרונות סובלת סין מהאטה ומשברים פנימיים שמעוררים דאגה ברחבי העולם. האם האימפריה הסינית תהיה הכלכלה המובילה של המאה ה-21? או שמא האביב הכלכלי שלה ידעך תחת חוסר איזון, שחיתות ואתגרים מתעצמים? העובדות הבאות מסייעות לכוון אותנו על התשובה ולהבין כיצד משפיעה סין על חיי כולנו. התוצר הכלכלי לנפש בסין הוכפל פי שלושה תוך 10 שנים בלבד ועימו רמת החיים של תושביה. הכלכלה כולה עקפה את ארצות הברית במונחי שוויון כוח קנייה. אנחנו קונים מסין, אבל גם מוכרים לה. סין היא היצואנית הגדולה בעולם והיבואנית השנייה אחרי ארצות הברית. הכסף שלנו זול יותר בגלל סין. המוצרים הזולים הורידו את האינפלציה וסייעו לירידת הריבית ברחבי העולם. וכתוצאה מכך, להתייקרות בתים ונכסים פיננסיים. עלייתה של סין חיסלה תעשיות שלמות בעולם, כמו טקסטיל שנעלם גם מישראל, צעצועים וכלי עבודה. אבל סין מאיימת גם על תעשיות מתקדמות כמו רכב, מטוסים ואפילו מכשור ומחשוב מתקדם. סין יצרה 35% יותר מכוניות מארצות הברית בשנה שעברה. למרות החריצות והיוזמה, פריון העבודה של הסינים נמוך ב-83% עם פריון העבודה של האמריקאים, שהם מהחרוצים במערב. המומחיות של ישראל בליטוש יהלומים מאוימת גם היא על ידי סין, שביחד עם הודו לוקחת נתח גדל מהשוק מבלגיה וישראל. סין סובלת משחיתות קשה וגידול באי שוויון. העוגה גדלה, אבל מעטים נהנים ממנה. קשרים לשלטון עוזרים, ובלעדיהם אפילו טייקונים נעלמים באופן מסתורי. לסין יש בעיית חובות ענקית. אשראי בהיקף של 240% מהתוצר מאיים על יציבותה. שוק המניות הסיני נפתח למשקיעים זרים, אבל הוא תנודתי מאוד, סובל מהתערבות ממשלתית ומחוסר שקיפות. שכר המינימום בסין הוא רק $270 לחודש, אבל השכר הממוצע עולה ב-12% בשנה מאז 2001. והיתרון האקדמי שלנו ושל המערב עלול להיסגר. סין משקיעה סכומי עתק בהקמת אוניברסיטאות, כולל קמפוס יוקרתי בשיתוף הטכניון הישראלי. לסין יש 1.25 מיליארד פיות להאכיל ומספר עצום של עובדים להעסיק. תנופת הצמיחה שלה אומנם הועטה ומשבר החוב התגלגל לפתחה, אבל כל הסימנים מראים שהיא לא תיעצר.